שלום לכולם, כאן אני ונועה, קוראים לי גיא, והיום נסביר קצת על הערוץ, נסביר טיפה מה אנחנו הולכים לעשות, איזה סרטונים אנחנו הולכים לעשות, איזה משחקים אנחנו הולכים לעשות. אז דבר ראשון, אנחנו מתחילים דרך מיינקראפט, ונמצא כמה משחקים שגם נעשה בהם עוד הרבה סרטונים. יש מדי פעם סרטונים שאני או ענה נעשה לבד, ויש לי סרטונים שנעשה ביחד. וטוב, יאללה, דבר עם רק אני נדבר. כן, אתה זה שמתחיל כאן. רק אני... טוב, אז כפי שאתם רואים עכשיו את הספאון, עכשיו אם אתם רואים טיפה את הספאון, אני ונועה בנינו, היא השקיעה פה כמעט על הכל, אני רק עשיתי פה את זה, ומדי פעם גם את הקירות. וואו, זה הכל השקיע. אני יודע, ראית? טוב, אני אציע את זה. אני אתמול עליתי לישון והיא עשתה פה את הכל. כפי שאתם רואים, אולי זה הולך להיות הספאון, נגדיל אותו יותר, אנחנו נעשה גם סרבר משלנו, נפתח וואטסאפ, נפתח פייסבוק, ותירשמו לערוץ, ערוץ חדש, מקווה שתתהנו בהמשך הסרטונים שיהיו. זה רק עכשיו היה הסבר על הערוץ, תודה ולהתראות, סאבסקרייב. Didn't even get to cross.